לא נכנס לי לדעתי. יש מישהו משמאלי? חי. לל. אחד מהם היה פאת'פיינדר? אין לי מושג. מה שאלת עכשיו אפילו? יש עוד סקוואד אחד. מה זה משנה? לדעתי הרגנו אותו, לא? לא קריטי, הרגנו אנשים. יש עוד סקוואד אחד. רינגס נקסט דור, 45. עולה באיגול והתקדם. רגע, אני לוקח דברים. אין לי רימונים. גם לי לא, ולאף אחד מהם אין. יש פה טרמי דרמיידים, זה מעניין אותך. צריך עוד קצת heavy, הנה יש פה. heavy יש מלא. הורדתי אחד? הורדתי אחד! מה זה משנה כמה שניות יש לעיגול? כן, כי זה היה אומר שהיינו...